רגע. אהלן, אז אנחנו נלמד רגע איך לנקות חלון בשיטה פחות מעצבנת עם הכחול הזה והנייר. צריכים בשביל זה מסבנת או שואל או פרווה ומגב. מגב שמורכב ממסילה, ידית וגומיה. כל אחד מהחלקים האלה מתפרק בפני עצמו. דלי מים וסבון כלים, ממש קצת סבון כלים, כמה שפריצים. טובלים, טיפה מורידים את המים, באים לחלון, משפשפים אותו. צריך להרגיש כמה החלון מלוכלך, לפי זה משפשפים אותו. עכשיו אנחנו בעצם אוספים את המים עד שאין יותר מים על החלון. בתנועה אחת, מתחילים מלמטה, מגיעים לפינות, יורדים ואז עולים, בלי להרים את המגב, אוספים את המים. עד שסוגרים לפה. חלון נקי, מהצד הזה, מהצד שני הוא מלוכלך. נקי. נקי. ויש את השיטה אחרת, מי שרוצה, שלא רוצה לעבוד עם התנועה הזאת או מסתבך, מומלץ כן לנסות, אבל אם לא, אז פשוט אפשר, עוד פעם אנחנו מרכיבים את החלון. שכחתי להגיד, זווית של 45 מעלות, את המגב. ואז אנחנו עושים פסים. למה אתה לא יורד עד הסוף למטה? בסוף? סתם בשביל לא להתכופף מלא פעמים, אלא רק... ואז אפשר להתכופף עד הסוף. ואז יש לי פה... כל מה שלא יורד, אחרי זה כמה שניות עם נייר. עדיף לתת לזה טיפה להתייבש. נותנים לזה טיפה להתייבש לחלון, עוברים לחלון הבא, אחרי זה חוזרים. מה שפספסנו עושים טק טק עם נייר, כמה שניות. בדרך כלל יש בצד, נשאר מים, אוספים את החלון. אפשר להשתמש אם זה חלון קטן, אפשר להשתמש בסקוץ' רגיל, סתם סקוץ' של כלים, ולהזמין מגב, גם להזמין מסילה כזאת ארוכה של 45 סנטימטר, גם מסילה של 20 סנטימטר נגיד, לחלונות קטנים יותר. זהו, ביי. אז יש לנו חלון צר, לא משנה אם הוא צר ככה או צר ככה, זה בעצם אותו דבר, אנחנו מרטיבים. תראים אגב? ואז אני פשוט עובד עליו ככה. פה, פינה, פינה, ומוריד עד למטה. או בשיטה השנייה. בשיטה השנייה יכול להיות שיהיו לי פה פסים, שאני צריך לעבור עם נייר. אז יש לנו חלון צר, לא משנה אם הוא צר ככה או צר ככה, זה בעצם אותו דבר, אנחנו מרטיבים. תראים אגב? ואז אני פשוט עובד עליו ככה. פה, פינה, פינה, ומוריד עד למטה. או בשיטה השנייה. בשיטה השנייה יכול להיות שיהיו לי פה פסים, שאני צריך לעבור עם נייר.